שלום לכולם, שלום לכולם, כאן אלמוג שינוביץ', אלמוג גיימר אקס. ואיתי בנות שלי, החבר ואח בדם, אריאל שוורץ. אריאל שוורץ. עכשיו אנחנו בעצם הולכים לשחק משחק שנקרא גיבור חייל 3. גיבור חייל 3. זה המשחק שלו, אחלה משחק, לפי דעתי הוא נראה כיפי. תראו, זה המשחק, רואים? אריאל, בוא תדגים לנו איך משחקים בו. תעשה הכל, כל מה שצריך. אוקיי, אריאל עכשיו בעצם הולך לשחק במשחק הזה. זה משחק, לפי דעתי, פגז. אריאל הוא עומד להרוג אותך. בדיוק רגע. מה אתה אומר, אריאל? יהרגו אותך פה? מה אין מצב? אין מצב. כמו שאתם רואים, אם אתם רואים, אני די רוצח אותו, הורג אותו. כל המילים האפשריות, כמו שאומרים. הוא גרוע רצח, אתה אומר. איי. מה, אמרתי שלא ירצחו אותך. כן, אבל מדי פעם באים בפתאומיות. וגם הרובה שלי התחלף, ככה שלא שמתי לב לזה. ככה שפה היה לו יתרון עליי. וגם הוא דחק אותי לפינה. אוקיי, אז מה זה המשחק הזה? בוא תסביר לנו על מה? מה כל התחקיר? מה העלילה פה? על מה המשחק? המשחק הוא בעצם, יש מלא גרסאות. יש גרסאות שאתה, אחרי שאתה הורג בן אדם, אז אתה מחליפים לך רובה. כמו נניח בזוקה, רובה צלפים. ומה זה? מה זה המשחק הזה? מה המטרה שלו? לא הבנתי, תשאל את השאלה. מה המטרה שלו? מה המטרה שלו? המטרה שלו בעצם לנצח את האויב ולהרוג אותו כמה שיותר פעמים. ככל שאתה הורג אותו כמה שיותר פעמים, זה נותן לך יותר נקודות למשחק. אבל יש מלא גרסאות ככה שזה נניח אתה גונב דגלים. יש שם מלא משחקים שאתה צריך לגנוב דברים כדי זה. אז זה אחד מאלה, יש עוד מלא. יש נניח להשתלט על מקומות ושיהיה לך את הסמל על המקום שלך. נניח, אני בצבע כחול, כפי שאתם רואים, אני הצבע הכחול, איפה שיש יותר הרבה מזה, כאילו נקודות. אז בעצם הנקודות האלה, מה שאומרות לי אם אני מנצח או לא. אם יש לי הרבה, אם יש לי קצת וכולי. כפי שאתם מבינים. עכשיו אם תסתכלו למטה, אין לי מחסניות. אז אני צריך לנסות שיהיו לי... הנה, אתם רואים? זה מחסנית. מה שעכשיו לקחתי... זה בעצם עכשיו הביא לו מחסניות, ועכשיו הוא בעצם הולך לכסח את יום שלהם. נכון? בתכלס. דוגי או לא דוגי, דוג. פוסטו, תקרא את אמא שלו. שב לא נראה אותו. אבא שלו, אין לי מחסניות, אז אתם רואים? זה מחסניות. בוא, עד שירה לך, באמא שלי. אתה צריך להגיד באמא שלך, זאת אבא שלך. וואי! איזה דרסה, איזה קטלן. רואים? עד בוא תסביר לי שנגמר איך לי האל. משחקים פה, בוא תסביר לי, בוא. המקשים די ידועים למי שמכיר. אוקיי. לוחצים, ועכשיו אני אראה לך איך משחקים. בעצם, הדברים האלה הם לא לסתם, ככה אתה שם עליך רובים. אתה תעשה לי כל מה שצריך, נניח בזוקות. אוקיי. אפשר לעשות בזוקות כל רובה שעולה לך בראש במשחק. פה אתה יכול גם להוסיף אנשים עד לשורה שלמה. כאילו עד לכאן וזהו, אי אפשר להוסיף עוד. אבל מה שעכשיו אומרים לי פה בעצם זה להוסיף שחקנים ב0 שקל, כי הפעם זה נותן לי חינם. ככל שיש לך יותר הרבה שחקנים, ככה הכסף עולה. אוקיי, לא הבנתי כלום. יאללה, בוא נתחיל לשחק. הנה, עכשיו השגתי שחקנית, זה תמיד עושה. שחקנית, תן שחקן, מה אתה? לא, אל תדאג, לכל בן אדם זה יעשה ככה, בסדר? אוקיי. אז מי שיחליט לשחק במשחק, שידע שייתנו לו לשים שחקן, כאילו שיגידו לו לשים שחקן, וזה יהיה שחקני בעצם. אוקיי, לנו מטעם עכשיו יש $430, שזה הרבה או קצת? תלוי,
איזה רובים הביאו לך. יש רובים שאתה צריך בשבילם מלא, בכל משחק שאתה מנצח מחליפים לך רובים. נניח אם אתה קונה את כל השורות, שנדגים לכם אחר כך, אז אתם תבינו על מה אני מדבר, שככל שאתה משיג הרבה כסף, יביאו לך הרבה רובים. בקיצור, כולכם לא מתאים כלום, נכון? אוקיי, לא נורא. אוקיי, יאללה, בוא נשחק. תחת מעצבן. עכשיו מה שאני עושה, אני בעצם שם שחקנית. את השחקנית, כי אני צריך תגבורת. אוקיי. מה היא תעזור לך, השחקנית היא הזאת? תעזור לי לקרוא את השחקנים. לקרוא עם אמא שלהם. וזה עם כללות, אז אם בנות או ילדים קטנים רוצים לראות את זה, אני מעדיף שלא, קיצור. כן, יפה. ועכשיו היא החליפה לי בעצם את הזה לאדום. ואני רוצה זין נשאר, זין, שט פאקה. רואים? עכשיו הם לא לקחו נקודה בגלל שהם צריכים לשנות את ה-ABCD. מה קרה? סליחה על הבעיות טכניות, פשוט תקעתי פה נוד, אז זה לא... תקעתי נוד קטן, אז לא... אז לא שמעתם. כן. זין, אני אומר לך, זין. אנחנו נחזור לפה גם מחר. מחר אנחנו הולכים לעשות משחק כיפי מאוד. אני מעדיף לכם גם מחר לראות. בינתיים תהנו מזה. כמה שאתם יכולים. בדיוק. תודה. מי שמשחק. זה משחק אחלה, תזכרו. Strike Force Heroes Free. עכשיו אתם רואים, הם תקו איתי ועכשיו הם עלו, הם זה. כאילו עכשיו יש להם יותר נקודות ממה שיש לי. זין? מה את באה? את מתאבדת. רואים? ככה הורגים אנשים בצורה מקצועית. אוי, יחטא. מי אתה חושב שאתה? אבל ניצחנו, אתם רואים? 52. טוב, יאללה אחי, אני חייב ללכת לישון, אז יאללה. טוב, אז יאללה. ופה גמרנו. פה גמרנו את העניין. חברים, אנחנו גם מחר פה. יאללה ביי. לילה טוב. על הבוקר. יאללה, סלמת.